יאללה, מפת הארדקור. מפת הארדקור. What the hell? אין לי בלוקים? הצלחתי. יאללה. באימון חרב. פרקים קודמים עשיתי את זה. מה יש פה? נכון. לא נכנס לשם. יאללה, לעלות לי. זה שועל? What is this? זה שועל שלי. אין לי בלוקים? וואי, עדיין לא מתתי. רגע, עץ. אין לי את זה, נכון? טוב, יש לי את זה. מה יש עוד? תרס. יאללה. וואי, שלי סתום. צ'יקן, אני לא צריך לקרוא צ'יקן. אני זוכר שאני מחפש וידאו, ואני עדיין לא מצאתי. מצאתי אפילו את הזה של הפיליירים, איך שלא קוראים להם, פרקים קודמים. אם לא הבנתם אותי, זה פרקים קודמים. הכל זה פרקים קודמים, בבקשה תנו לייק. אני מתחנן. זה יעזור מאוד. יש יותר סרטון רעייה. זה בסדר. כשאתה עושה המון סרטונים, אתה לא יכול לאיים שתעשה יותר סרטונים. ולא להגיד שתעשה יותר סרטונים. כי אתה עושה מיליון סרטונים. אז תנו לייק. אני עושה הרבה דברים בשביל זה. משקיע את הנשמה. בבקשה, תנו לייק. יש כזה לייק. מישהו לא יודע מה זה. בושה. מישהו לא עשה. אין לי מה להגיד. פשוט בושה. אני משקיע וככה מגיבים בלי לייק. איזה עצוב, רק אני עושה לייקים, רק אני. באמת, תלמדו מהשני סאבים שיש. הם עשו שני סאבים. תעשו סאב לפחות, או לייק. אני לא בקשתי סאב כי אני חופר עם סרטונים, אבל לפחות לייק. לא ביקשתי פעמון שיחפור לכם 24/7 על סרטון מחדש. לייק. משהו שהוא לא חופר לו כלום. ואיפה אני בדיוק? שלג, קרח, לקפוץ ולעשות עוד דלק. וואו, איזה קפצה. למה כאילו אני יכול לקפוץ ככה גם פה, גם עכשיו? לקפוץ את הזינמי, לא עבד. בבקשה גם שימו תגובות. אם אפשר. וילג' יש. אם משהו לא מסתדר, פשוט תכתוב. או שאין תגובות, פשוט חרטה. וילג' לא עושה ריי. אולי אם תבקשו, אני אעשה ריי. לא ביקשתם. לא, אני לא צריך את זה. אין כאן כלום כאילו. אוכל, מישהו אוכל. כמה... אני צריך נגץ, נכון? לעשות גזרים מוזהבים. לא זוכר. לא, עושים ככה. לוקחים את הקרפטינג טמבל. כן, טמבל, אני יודע, אמרתי טמבל.
זה כבר לא צריך. אוכל לנצח. זה הדבר שעושה לך אוכל לנצח. כל שאר הגזרים, אני אמצא אולי את גולד בהמשך, עושה. ומה זה הבית הזה? בחיים הייתי בו. זה. וואט? זה בית כזה, זה אחלה בית, כן, הייתי פה. פשוט לא ראיתי בחיים שלי בית, מתוך בית. מי שלא יודע, הדבר הזה, אחד מהנדירים, שהוא אפילו 0.1%, אני לא זוכר מה זה אצלי, כאילו, שאפשר ספונטן, ירייה. משהו טוב? לא, אצלי זה לא, או שניסקתי ואני הכי מטורף בעולם, 2, או שזה אצלי לא מתאים, שתי אופציות. אני אומר השנייה, כי אני מוציא את זה מלא. כאילו אין להם לחם, את זה שהלחם זה להבין כאילו הכי גרוע בעולם. אם אני לא מוצאת את זה שהלחם, וואו, כאילו, למה יש פה וילג'? וואו, למה יש פה וילג'? לא אמור להיות פה כזה של איירון טובות. גולד. דבר היחיד שחסר. אוקיי, לא, שלא צריך לדבר כזה. אני מצייל בעולם, והפלוגקאסט שהסרקתי לפני הרבה פרקים. זה כבר לא צריך. זה ירס לי. מה זה? למה יש פה אובסידיה? אני בטוח שאני לא פרץ פה הקר. למה יש לי אובסידיה פה? אל הנדר. אל נדר. מה אני רואה? לא צריך אותך. שיחי דיימונד. כלום. טוב, עזוב שיש האקר ששומע אותי ואני אעשה בפעם לבדוק אם יש פה משהו. לא, כולם משתוללים ומחצים. לא, אין פה כלום. למה חשבתי שיש שם משהו? איפה היה פה גולם בכלל? אם זה לא עובד אני בוכה, כי אני אמות. מה קרה? מה הוא רץ? מה קרה? כאילו, אני פה נראה לי יודע שאני רוצה להרוג אותו. נכון, ככה, ועכשיו מרצים לו, בוא נראה מי יכול להרצים. ועכשיו, טובה לי, לא לי. אני יודע כרגע איך חיסלתי את הכפר עם זה שהרסתי להם את האיירון, לא יודע. מי אכפת? נשמע. אני מתבייש לעשות עם האיירון. כאילו, יש לי את זה. וכמה איירון בכלל הביא לי. יש מצב שהייתי פול כאילו איבנטורי האיירון. בואי נהרוג אותם. בואו לישון. You can say on torrent. בלה. אין מושג איך קוראים לזה. בוקר טוב עולם. טוב, פתאום קריפר הורג אותי. אחרי זה מצחיק, איך אני אמות. אני יודע שזה לא יהיה מצחיק, כי השגתי חרב דיימונד, פלוס 2 דיימונד. פול סט יפה כזה. אבל כן. אני אחליף את זה כבר עכשיו. אכפת לי מה אתם אומרים, אני לא רוצה למות. אני ממש לא רוצה למות. הבלוקים שלי זה עץ, לא זה, אין לי מה לעשות עם זה. זה אין מה לעשות. לא, אין לי מה לעשות. אם זה יהיה לי בהמשך. זה אוכל, כמו תמיד, אני אוהב אוכל. ואני מעצר אותו.
מי יכין את זה כאילו? מי שמכין את זה כאילו בושה לך? מה זה בושה? כאילו, לך לעזאזל, למה שתכין את זה? יאללה, אני אעשה את זה מתי שזה ייגמר, אני אשים קצת אוכל, אז צ'יקן, וזהו. איזה אני צריך. אני מופתע למה שאין פה כאילו את הבלוקי חיטה, כאילו, איפה זה? מי גנב? אם אני ארוס את זה, לא, אני לא אקבל. אני רציתי את הקמפייר כדי לחמם את האוכל שנמצא. What the hell, bro? אוקיי, אני צריך את הפייר. אני מקווה ואני אמצא איזה צ'יקן ויהרוג אותו עם אש ויהיה לי צ'יקן מוכן. אני יכול לראות את זה, אתם מכירים. שמעתי, יש מישהו לא יכול לראות את זה. אבל מצאתי גולדן אפל, let's go. או שזה הסקאמים האלה, איגלו. מצאתי איגלו, ולמה אתם לא רואים את זה? למה לא רואים? מה לא? הנה איגלו. לא, אתם לא רואים את זה. אין פה כלום כאילו? מה? הנה איגלו, איגלו. יש פה מיטה. מה קורה אם עושים את הטוב? אוקיי, כלום לא קורה. אני ציפיתי שיקרה משהו. שאלה, כאילו. לוזר. אוקיי, פה יש לי עוד לחם. קול. כמה זה יוריד לי? למה זה לפחד? אני לא יודע אם אני אעשה את זה. לא, שיטה. צריך את הגולדן אפל, תהפוך כבר וילג'ר. יאומו, תהפוך לוילג'ר. נכון, רציתי לראות אתכם. פופ, זה עלה לי. תן לי את הגולדן אפל. פמטם. אומייגאד. אם תגבירו את הרירות, אתם תראו שעברתי כבר מיליונים של בלוקים. אם אני אעשה את זה עוד קצת, אני ארוג אותו. כבר קיבלתי את האצ'יבמנט. למה יש פה שתיך? כבר קיבלתי את האצ'יבמנט, לא אכפת לי כבר להרוג אותך. שיש הרבה. הוא מסוכן. זהו. גודביי. לא השגתי כלום חוץ מאת האצ'יבמנט, כי לא עשיתי אותו בחיים. תמיד לקחתי את הגולדן אפל ואמרתי לו גודביי. או שהרגתי אותי. לא יודע, פעם אני מרגיש כאילו אני הולך למות. טוב, אני אחזור שאני יוצא משהו. עוד איגלו, מצאתי עוד איגלו. איזה כיף, עוד איגלו. ולמה יש פה קרח? מה? לא. זה שקר. זה שקר, ומה לעזאזל אני רואה? מה אני רואה? לא אכפת לי קרוב. ראיתי שם קול, לא אכפת לי. זה מה שבא לי. מה?
לי עכשיו אתם רואים כלום, כאילו. אם אני אעשה את הדבר הזה, אתם רואים כלום. וואי, בטח אני איזה פול או ימות. כרגע אני בהארדקור. אם פתאום קורה איזה משהו, בגלל שאח שלי הגיע, שהוא אומר, היי, יש מה לקראת, אז הוא משחק, אז הוא רואה את המפת הארדקור שלי, אז הוא ישחק עם זה, אז כאילו נתקדם ברמה אדירה, ואז יהיה לי איזה פול סט דיימונד, או שנדבר אחרי שאני אהיה בנדר. לא באין בנדר בגיהנום. הייתי פה. חזרתי אחורה. דיים. לא מצאתי את האיגלו. דיים. זה כאילו הדיים הכי גדול שבעולם. לא ראיתי את האיגלו. לכן חשבתי שפשוט לא מצאתי כלום. זה הנדר שהייתי פעם קודם. לא טועה, זה היה פרק קודם, לא, שתי פרקים קודם, לא, כן, היה רק שתי פרקים, זה לא טועה, זה פרק השלישי. אין לי מושג. לכם יהיה כתוב, אבל אני לא בעתיד. זה ג'אמפ. יאללה. זה משהו טוב. בקצר מה שקרה, קיבלתי את זה, שזה כמו חרם נדרייט. קיבלתי סטייקים, ערכתי פירות, ואני צריך עוד סטייקים. What the hell? תמשיך. סטייקים. יופי, עכשיו שיש לנו הרבה סטייקים ויש ליד וילג'. כן, ראיתי את הווילג' לפני, לא לדאוג. ויש פה דראם מתחתיי, דראם זה הזומבי מים. אבל אני מסביר את זה כי נראה לי אתם מפחדים. אני חושב. אני קצת בטוח. מה? סטסטה. אני לא אידיוט. זה האוצר הכי גדול שאני יכולת למצוא באוכל. יהיה האוצר של אוכל. לא, אני לא צריך עוד אוכל. זה יכול. אמרתי וילג', מוצאים וילג', אתה הופך להיות אחרי ש... מה אני צריך את זה? אפילו לא התנאי. בוק. למה זה לג'נדרי? רגע, מה? אפשר לעשות את זה כלום, אבל יש לי בוק לג'נדרי. למה יש לי בוק לג'נדרי? מתי וילג' מביא בוק לג'נדרי? למה הוא לג'נדרי? וואו. שאתי רגע שהם בספאון של את הזה של הפילג'רים וגם בווילג'. מי שלא יודע זה הדבר הכי טוב בעולם. אם אתה חושב שזה לא טוב ככה זה אפשר לעשות חוות פילג'רים, פשוט תשימו פרה ליד, קחו את החלב, אתם מצחיקים. כן, סרטונים פילג'רים. אם אתם רוצים לדעת. ולא, אני לא משתמש בזה בחיים. אני עשיתי עכשיו מחשבה בראש, זה לא יהיה חכם. זה גרוע, לא צריך בשר, גולד, לא צריך. מים, צריך מים ויש לי בקט ריק. עכשיו אם אני פה, אני לא ימות. What the hell? אוקיי, עכשיו זה רגע שסתם שבודלת.
איזה בן אדם נורמלי לוקח שתי דלתות? איזה בן אדם נורמלי לא ייקח שתי דלתות בלי כלום, אה? לקחתי את הספר. קצ'ינג. שימו אוכל. זה לא. כמה צריך? שלך. לא, זה עט, זה שלי. כך. זו אני אשאר בלחם, אני מצליח אוכל. אולי אני רוצה למצוא כלב. לא כי אני אקרא לו כלב, כי אני רוצה למצוא כלב. ואני רוצה לנו שאני גם אקרא לו כלב. זה טיפשי כל כך. יאללה, זה יהיה סרטון מיוחד, זה יהיה סרטון ארוך. סטרייק, מה שנזרוק את זה. אני אפילו לא יודע אם זה יישאר יותר. תכתבו לי אם זה נשבר, אם אני זורק. כי אני רוצה לדעת, כדי שאני יכול לזרוק את הכידון לנצח. אתם לא רואים את זה, אבל יש את הזה של הפילג'רים מול העיניים שלי. יש את הזה של הפילג'רים. איזה מזל יש לי, אה? ובסורווייבל המדיוט הזה שיש לי, אין לי כאילו את הזה הזה. מצאתי רק איזה של הפילג'רים, אה? ואחרי את וילג' נכון, מצאתי וילג'. אם אז אתם רוצים עוד סרטון כזה, פשוט תכתבו, לא אכפת לי איפה, תכתבו, לא אכפת אם זה יהיה בפורטנייט, בסרטון פורטנייט, בסרטוני קול אוף, בסרטוני פולסטארס, תכתבו. אם לא תכתבו, אני לא אדע, אז טוב, אני לא יודע מה להגיד לכם, כי אני לא יודע מה לעשות. אני משקיע, אני רוצה לייקים, לא צפיות, לא כלום, לייקים, סתם כן, צפיות גם, אבל לייקים, שתפו, לייק, תגידו לעשות לייק, תכבדו, באמת, אני עושה לייקים לשורטים שאני אוהב, אין אבל אתם לא אוהבים אותי אז, זה משהו אחר, זה משהו אחר, אבל באמת, אתה משקיע, אתה נשמע, אתם לא יכולים להחזיר לו בטוב, מתי שיהיה רק את הלייקים שלי כדי שפרסום, כדי שהדברים פה יתפרסמו. אם לא רוצים לייקים, אשכרה דברים לא מתפרסמים, לא רואים אותם. ותן לי לישון! סליפ! אני לא רוצה למות כי אני בהארד. יודעים מה? אני פושט על זה כדי שזה מעניין. What the hell, בוא, חזירי, אתה בסדר? אתה נפלת מצוין, זה לא צוק. חשבתי שהוא נפל. תן, לישון כאילו, לילה, לא? לא לילה? לא. אני אחזור לכם שאני אקום בבוקר. חברים יקרים, אין שמש. אני מושג איפה שמש. עושה כלום. אפלה, בוקר, אפלה. טוב, יאללה, אין שמש. פשיטה. אני הולך למות. יעשה את זה אחד אחד.
עכשיו מחליט להגיע לילה. אוקיי. עכשיו בוקר, אני אשמור להגיד את הצורה. נגמור אותה. מי שלא חושב ככה, שיבכה. מה? ילוד. אוקיי. אוי, לא שנייה אמרו אותי. מה? מה קרה פה? תמותו. מה? מה עובר פה? לא מאמין. לא.